מי אמר שההיסטוריה זה רק מלחמות? בשבעה באפריל 1977 התרחשה בבלגרד היסטוריה ספורטיבית. מכבי תל אביב זכתה בפעם הראשונה בגביע אירופה לאלופות. בדרך היה על מכבי הקטנה להתמודד מול כל הענקים, בהם ריאל מדריד, ורזה מאיטליה וצסקה האימתנית, אלופת ברית המועצות. מכבי הפסידה במשחקים הראשונים, ונראה היה שהסיפור גמור. אבל אז החלה הרוח נושבת בכיוון אחר. מכבי גברה על ברנו הצ'כית, ויומיים אחרי זה התייצבה למשחק דוד נגד גוליאט מול צסקה. המשחק נערך בבלגיה, כי מסיבות פוליטיות הרוסים סירבו לארח את מכבי או לבוא לתל אביב. כל מדינת ישראל התכנסה מול הטלוויזיה לצפות במשחק, וראתה את מיקי ברקוביץ', טל ברודי וחבריהם מדהימים את הרוסים במשחק לחימה אדיר ומנצחים 91-79. ורבותיי, הם עשו את זה. כל אחד נתן את מה שהיה לו לתת. שמחה ספונטנית, כמו שפרצה בארץ בתום המשחק, לא נראתה מאז כ"ט בנובמבר. מאותו רגע, הכל מתחיל להסתדר. עוד שני ניצחונות צללו את הדרך למשחק הגמר נגד ורזה, שנחשבה גם היא לקבוצה עדיפה בהרבה. הגמר היה צמוד ומותח לכל אורכו, אבל כשהולך אז הולך. מכבי ניצחה 78-77. מי האמין? כולנו רצינו, אבל מי האמין? זאת התוצאה. ובפעם השנייה תוך חודשיים חגגו אלפים בכיכר מלכי ישראל את מה שהיה עד אז בלתי יאומן. מכבי תל אביב, אלופת אירופה. מאז, עם עליות וירידות, היא באופן קבוע בצמרת האירופית. איך אמר טל ברודי? אנחנו במפה ואנחנו נשארים במפה, לא רק בספורט, לא הכל. מכבי שלנו, מכבי תל אביב, בקיץ, בחורף, בקיץ.